היי ראובן. שלום גלעד. והי יעל. אנחנו יושבים פה בכנס לינוקס ישראל דוטנט, כנס על קוד פתוח ולינוקס מההיבטים היותר מסחריים שלו. ואנחנו בעצם יושבים פה בדשא של הכנס, בזמן שכל הדברים המעניינים קורים בפנים. ואל תרחמו עלינו, אנחנו בסדר עם זה. אחד מהדברים הכי מעניינים שקרו לדעתי השבוע, אולי יש שיגידו בעשור האחרון, ההכרזה הגדולה של גוגל שבאק נקמני קטן גנבה את כל הרעש והצלצולים מההכרזה של בינג, מנוע חיפוש של מיקרוסופט, ואני מדבר כמובן על הגוגל וייב, כל מנסות וייב. אז עד שחברי תום ביגלסן טוען שבעברית יש איזה שם נהדר, גוגל גל, לעלות על הגוגל. גוגל. עכשיו, מה שיפה, אולי נגיד כמה מילים קודם כל, מה זה בכלל הגוגל וייב הזה לטובת כל מי שחי תחת סלע בשבועיים האחרונים, או שלא היה לו זמן לראות את הוידאו הנהדר של שעה וחצי שמסביר מה זה? מדובר בשירות של גוגל שעוד לא הושק, אפילו בטא זה מילה קצת טעונה בקשר למה שמדובר בגוגל, כי כידוע ג'ימייל בבטא נמצאת כבר 9 שנים. אז מה המערכת הזאת? בעיקרון גוגל גל מנסה ליצור איזשהו פרדיגמה חדשה, איזה מילה מפוצצת, אבל במקרה הזה אני חושב שזה באמת מתאים, לכל הדרך שבה אנחנו מתקשרים live communication, לקחת את הרעיון שבבסיס של פייסבוק וטוויטר ואימייל והאם ופליקר וכל השירותים הנהלים ויוטיוב כמובן, ולקשור אותם ביחד כאיזשהו קונספט גדול, והרעיון זה בעצם יצירה של איזשהו יצור חדש, קוראים לו גל, שבעצם הוא איזשהו קונטקסט לתקשורת אינטראקטיבית. אז אם אני ואתה יכולים לדבר, לפתח, לפרסם, לא משנה, איזשהו אישו חדש, אנחנו יכולים לפתוח כזה גל בינינו, שאחרים יכולים להצטרף אליו, כן או לא, שאחרים יכולים להיות אנשים, אבל הם יכולים להיות גם שירותים. זאת אומרת, זה יכול להיות שאני משתף בשיחה בינינו את הבלוג שלי, ואז הטרנסקריפט מופיע בבלוג, או משתף בשיחה בינינו את טוויטר, ואז הטרנסקריפט מופיע גם בטוויטר. הרעיון המרכזי הוא שאני יכול לקחת את האפליקציה הזאת שגוגל תפתח, להריץ אותה על איזשהו שרת אישי שלי, של גלעד, ואתה יכול להריץ אותה על איזשהו שרת אישי שלך, וכשאנחנו מנהלים שיחה כזאת או גל כזה בינינו, אז אותם חלקים של האינטראקציה שהם רק בינינו, הם פרטיים לנו. אם אנחנו נבחר לשתף איזשהו שירותים שגוגל יציעו על בסיס הפרוטוקול, אז אותם חלקים שנבחר לשתף כן יגיעו לגוגל. אוקיי, אז עכשיו לא, רגע, משהו שהוא מהפכה מטורפת. לא, אבל בסדר, זה נשמע מהפכה חברתית, טכנולוגית, עסקית והכל, אבל למה גוגל עושה את זה? כלומר, אם... בשביל להרוויח כסף. אבל איך הוא ירוויח כסף? או, שאני שמח ששאלת. זה בעיה שברגע שגוגל נותנת את כל השירותים בעצמה, היא צריכה גם לשלם עליהם. מין חוק כזה קטן של העולם. עכשיו, היא רוצה לשלם, מוכנה לשלם על השירותים, על אותם אלה שהיא גם מרוויחה מהם כסף בצורה של פרסונות מונטיזציה אחרת. ברגע שיש לנו איזשהו מין שיחה כזאת שהיא federated, גוגל מבזרת גם את התשלום עבור השירותים האלה. אז השיחה של בן הזולו מאפריקה ויעל פה באופן לא בהכרח תעלה לגוגל כסף ברגע שהתקשורת היא בינם לבין עצמם. רק שיהיה שימוש בשירותים של גוגל, שהשימוש הזה יהיה רלוונטי כנראה לאותם תחום של שירותים שמכניס להם כסף, אז הם יצטרכו לשים את החשבון. קודם כל, בעצם העובדה שכל השיחות הפרטיות שלא מעניינות אף אחד יורדות מהעומס של גוגל, זה מוריד את העלויות, וחוץ מזה, הם יכולו לבחור באיזה חלק של השיחה להשתתף, אותו חלק שהוא משמעותי כלכלית להם. הפדריישן, הביזור פה שבר את הדבר הזה, וזה עושה שני דברים נהדרים. אחד, זה הופך את הדבר הזה לאופן סורס באמת, ומצד שני זה פותר את הבעיה הזאת שהם לא יכולים לעשות את הפרנדה שלהם. אוקיי, אבל זה מראה כמה שאלות. הרבה מאוד שאלות. א', עדיין, איך גוגל ירוויחו מזה, וב', ואולי זה קשור, איך ישכנעו אנשים להשתמש בשרתים של גוגל במקום פשוט לשים את זה בשרתים שלהם? איך הם משכנעים אנשים להשתמש בשרתים של ג'ימייל במקום כל אימייל אחר שאתה יכול להשיג? עובדה שהם עושים את זה והם גם צריכים להרוויח. אוקיי, שאלה. מה שהולך לקרות פה זה שאם אני הצהרתי שהשיחה ביני לבין ראובן היא פתוחה, היא לא סגורה בין שנינו, אז הרבה יותר קל להציע לי אולי כל מיני שירותים. נכון. למה? כי אני הצהרתי שאני גלויה. נכון. ואז צד שלישי יכול לבוא ולהציע לי, לפי נכון. ענייני השיחה בינינו אולי אפילו, נכון. דברים מאוד רלוונטיים. זאת אומרת, זה אני חושב, זה לדעתי פתרון אלגנטי ויפה לבדיוק הבעיות שמטרידות את פייסבוק ולא מצליחה לפתור. נכון. איך אנחנו נותנים פרסום, כי אנחנו יודעים בדיוק על מה אתם מדברים, בלי להיות אינטרוסיב. תראו, לפייסבוק זה גם אתגר מאוד גדול, כי זה יכול לגבור אותם, וזה יכול להיות ההזדמנות הכי גדולה שקרתה להם, תלוי מה הם יכולו לעשות. ומה שמעניין, בפרזנטציה הזאת של השעה ו-20 שבה עם גוגל תיארו את הגוגל וייב, הם לא הזכירו אפילו פעם אחת את המילה מיקרוסופט, אבל זה 3 או 4 פעמים בפייסבוק. אני לא חושב שזה מקרה. אם באמת אפשר
להכניס כל מיני תוכנות, מסננות, בודקות, גם לאינפוט וגם לאוטפוט, אז פתאום אני אוכל להכניס איזושהי תוכנה, אפילו למכור או לתת איזושהי תוכנה, שתעקוב אחרי כל הדיבורים שלי, אני אומר משהו, ואם זה באיזשהו סגנון אחר, אני יודע, סימן קריאה או משהו, זה אוטומטית יועבר לאחרים. הם עשו את זה, הם הראו דוגמה לייב שבו שני אנשים מדברים, אחד באנגלית, אחד בצרפתית, והתרגום קורה אונליין, זאת אומרת, תוך כדי זה שאני מנפיס, הצד השני רואה את האותיות מופיעות בצרפתית, ותוך כדי זה שאני משנה, התרגום משתנה, כי הוא הבין קונטקסט אחר. נשמע לי זה הכיוון שלהם. נשמע לי שיש לא ברור לי מאיפה הם ירוויחו כסף, חוץ מפרסום בצד, אבל ברור... הם אופלודינג. לא, בסדר, בסדר. כלומר, הם מורידים את ההוצאות שלהם, אבל לא בהכרח מגדילים את ההכנסות שלהם. אני חושב שהם יגדילו את ההכנסות ברגע שכל העולם יצטרף לשיחה הגלובלית. תחשוב מה זה יעשה לעסקים. אני רואה כאן הזדמנות עסקית במי שידע איך להיכנס, לא לגוגל, אולי לגוגל גם, אבל מי שידע איך לכתוב משהו, כל המסננים האלה, כל הפילטרים, כל הדברים האלה, שיכנסו לפרוטוקול ויאפשרו לאנשים כל מיני תקשורת חדשה. זה שאוטומטית, אני יודע, הבית שלי, אם יש הפסקת חשמל, ישלח לי איזושהי הודעה שתיכנס לכל הגלים שלי, להגיד, רובן, היי, יש הפסקת חשמל, או יש פריצה, או יש משהו, כל מיני דברים קטנים כאלה שיכנסו אז לכל התקשורת שלי, שלא יתאפשר קודם. אך, איזה עתיד ורוד ואופטימי אנחנו חוזים פה. לא לדבר על מכוניות עפות רגעות. והכל התחיל ממיתון, אז אתם רואים, יש גם שחר חדש מפציע, יש אור במנהרה, אנחנו רק מקווים שזה לא הפנס של הרכבת. ונימה אופטימית זאת, תודה לרובן. תודה לך גילה. ונתראות בפעם הבאה.